שלום חברים וחברות, היום אנחנו מדברים על מותו של רבין יצחק רבין, על הרצח של יגאל עמיר. ורק שתדעו, אתם יודעים למה הוא רצח אותו? הוא לא הסכים לדרך השלום. אז הוא התחיל לרצוח בכל מיני דברים. אז אתם יודעים יצחק רבין היה ראש ממשלה, רמטכ"ל, היה בפלמ"ח ושר ביטחון. אתם יודעים מה? רבין יצחק נולד ב-1922. 1995 הוא נרצח. אתם יודעים מה? יגאל עמיר. אז טוב, ביי.